טוב, כאן אלעד אדר ו... רון קפלן. יפה מאוד, אנחנו בתוכנית בחזרה מהרד בשבת בבוקר. אז רון, הטיפ שלי שאני רוצה ממך היום, זה יש לך עסק מאוד מוזר, אתה יודע למה הוא מוזר? רוב האנשים בתחום שלך עושים המון המון שיווק ומתאמצים. עם זאת, אתה, יש לך רשימת המתנה שיבואו להתאמן אצלך. כמה, מי שלא יודע, לרון יש את סקווט, אני חושב במכון הכי מצליח, הסטודיו הכי מצליח באזור השפלה. כמה רשימת המתנה יש לך למתאמנות שרוצות לבוא לאימון ניסיון? נכון, להיום יש 1,500 מתעניינות שעדיין לא הגיעו לאימון ניסיון. ואתה גובה כסף על אימון ניסיון. נכון, משהו שאגב אף אחד לא עושה. שבתחום לא עושים בכלל, זאת אומרת, אתה גובה כסף עם מי שרוצה לבוא לאימון ניסיון ועדיין יש רשימת המתנה. נכון. איך הגעת למצב כזה, תגיד לי? מה הדבר, מה הסוד שלך? הסיבה שיש כל כך הרבה מתעניינות, כי אני פשוט מעודד את המתאמנות שלי ואפילו מבקש מהן לפרגן לי בחזרה. זאת אומרת, אם יש מישהי שהיא מאמינה שאנחנו יכולים להיות משמעותיים בשבילה והיא יכולה להפיק ערך וליהנות מאימונים שלנו, שתמליץ לנו, שתיתן לנו את המספרי טלפון של החברות. איך אתה עושה את זה? הרי אגב, אנחנו גם מפרגנים להן בחזרה באימון במתנה. מדהים. זאת אומרת, יש מודל תגמול. אבל איך אתה עושה את זה? כל סוף אימון, פעם בחודש, אתה מבקש מהם ב-SMS, מה אתה עושה? קודם כל, כשמישהי נרשמת לאימון ניסיון, אנחנו שואלים אם יש חברה שהיא מעוניינת להגיע יחד איתה. כשהיא מגיעה לאימון ניסיון, במידה, גם אם היא מצטרפת לסטודיו וגם אם היא לא מצטרפת לסטודיו, יכול להיות שהיא לא תצטרף לסטודיו, אבל יש חברה שכן המקום הזה יכול להיות טוב בשבילה, וכשהיא מצטרפת, אז על אחת כמה וכמה, אם יש לה חברות שיכולות גם כן ליהנות כמו שהיא נהנתה ולהגיע לתוצאות. אז אתה אומר שעסק חייב שיהיה לו תוכנית ריפרל, זה מה שנקרא מפנים, שיהיה אנשים ושזה יהיה בסיסטם שלו, שבכל נגיעה עם לקוח תבנו לעצמכם את הפלטפורמה שלמעשה איך חבר מביא חבר. נכון. ובטיפ הבא אני ורון נחשוף בפניכם את השיטה איך בבת אחת הקמנו מערכת כזאת בין לילה שיצרה מאות לידים. אז חכו לנו בטיפ הבא. ביי ביי.